ושדה, פעין, פרק שביעי. המדיר את אשתו מליהנות לו. אז לגבי הנעת תשמיש זה לא חל, כיוון שום שהוא משועבד לה הוא לא יכול. אבל לגבי מזונות זה חל, והגמרא תדון ותראה, נראה בגמרא איך זה יכול לחול. עד שלושים יום יעמיד פרנס, ידאג לה לאוכל דרך מישהו שלישי. וכמובן הגמרא תשאל מה עוזר פרנס, סוף סוף הוא השליח שלו. יתר מכאן יותר משלושים יום, גמרנו, היא כבר לא יכולה לסבול, יוציא וייתן כתובה. רבי יהודה אומר, בישראל אתה צודק, חודש אחד יקיים. וברגע שמתחיל החודש השני, שניים, יוציא וייתן כתובה. אבל בכהן, שהוא לא יכול להחזיר את גושתו, צריכים קצת יותר סבלנות. שניים יקיים, שלושה היינו כשיתחיל החודש השלישי, יוציא וייתן כתובה. המדיר את אשתו שלא תטעם אחד מכל הפירות. מה שהיא כבר אומר, מה שהגמרא אומרת, שהיא נדרה, קונם פרי פלוני עליי והוא קיים לה. יוציא וייתן כתובה. רבי יהודה אומר בישראל, יום אחד יקיים שניים יוציא וייתן כתובה. או בכהן שניים, שני ימים יקיים, וברגע שמתחיל היום השלישי יוציא וייתן כתובה. המדיר את אשתו שלא תתקשט באחד מכל המינים. אז גם פה רש"י אומר, שהיא אמרה קונם, קונם, בושם, פלוני עליי, והוא קיים לה. רבי יוסי אומר בעניות שלא נתן קצבה, שהוא לא אומר כמה זמן, רק מה תסביר כמה זמן זה הקצבה. ובעשירות שהן רגילות להתבשם, שלושים יום. עד שלושים יום לא כופים מוכ... לא אותו להוציא, אבל שלושים יום כבר כופים להוציא. יותר משלושים יום כופים להוציא. שואלת הגמרא וכיוון דמשועבד הם עצים אדיר לה, הרי הוא משועבד לתת לה מזונות. מה? כל כל מיני דמפקה לה עונה? והגמרא מוסיפה ושואלת ואותנן משנה מפורשת אישה שאמרה קונם שאיני עושה לפיך. הם לא צריך להפר למה לא צריך להפר? כי כיוון שהיא משועבדת לו שהמעשי עליה שלה שייכים לו. עלמא כיוון דה משעבדה ליליו כל כל מיני דמפקה לה לשעבודי היא לא יכולה לנדור להפקה את השעבוד שלו? אוכנה חנם כיוון כיוון משועבד לה למזונות, לאו כל כל מיני אישי עבודה אלא, מה נסביר? מתוך שיכול לומר לה צאי מעשי מעשיידיך במזונותייך. יכול להגיד לה, תשמעי, את עובדת? קחי את המשכורת שלך, תאכלי וזה מזונות. אז נעשה כי אומר לה צאי מעשי מעשיידיך במזונותייך. כי הרי ודאי לזה הוא התכוון כשהוא נדע. אומרת הגמרא, ואם היא תלה עוד רבו נאמרה. שלמדנו למעלה, ואמר אמרו לו מרב יכולה אישה שתאמר לבעלה איני ניזונת ואיני עושה אז גם כשהיא נדרה, והיא אמרה קונם שאיני עושה לפיך, אמרה לא צריך להפר תגיד על אותו משקל, מתוך שיכולה לומר איני ניזונת ואיני עושה נעשה כמי שאומרת לו, איני ניזונת ואיני עושה אז ודאי שכיוון שהיא לא אמרה את זה מפורש, אז לא אומרים ככה אז גם פה איך הנדר שהוא נדר חל הרי הוא לא אמר להציעי צאי מעשיידיך במזונותייך. אלא נעמי נעמידו קימטא, שמדובר פה באומר לה, לא נעשה כאומר לה, אלא הוא באמת אמר, צאי מעשיידיך במזונותייך, ואז הוא נדר. אז יחי פרנס, למה לה? אז למה הוא צריך לשלוח לה אוכל על ידי שליח? היא מתפרנסת מהמשכורת שלה. אומרים מה, מדובר בדלא ספקא. המשכורת שלה לא מספיקה בשביל המחיה. אז אם היא לא ספקה הדר קושן לדוכתא, אז הוא מחויב להשלים לה. אז איך הוא יכול לנדור? אמר רבה שהיא במספקת. המעשיידיים שלה מספקת לדברים גדולים. ואינה מספקת לדברים קטנים, כל מיני דברים קטנים שהיא צריכה. אז רגע, אז בוא נבדוק. אין לדברים קטנים יחדם, היא די רגילה בהוא. הרגילה בהוא, אז הוא חייב להביא לה את זה. אז שוב פעם לא יחולה נדר. והיא לא רגילה בהוא. מסתדרת בלי זה, אז למה צריך לשלוח לה את זה? פרנס למה לה. לא צריכה דרגילה בבית נשה. אצל אבא שלה היא הייתה רגילה לדברים הקטנים האלו. וכה מגלגלה בהדי. איתו היא טוע, מתגלגלת, פעם כן, פעם לא, לפעמים זה נכנס, היא לוקחת אותה מדברים אחרים בבית. דאמרה לי, עד היית נא דלא הדרתן. שלא האדרת אותי. אז גלגיל נבדך. הייתי יכולה להתגלגל איתך. אבל אשתא דא אדרתן, לא מצינא דא גגל בהדך. זאת אומרת, מצד אחד, כיוון שזה דברים קטנים שהוא לא מחויב לה, שהייתה מתגלגלת עימו, זה קצת מחילה, ולכן הנדר חל. אבל מצד שני, הוא מחויב לספק לה את זה. ומה קרה בשלושים יום, שאתה אומר, המדיר את אשתו עד למד יום. זה בסדר, רק אחר כך יעמיד, עד למד יום יעמיד פרנס, אבל אחר כך יוציא וייתן כתובה. ומה ישנה עד למד יום? עד למד יום נושא מבין שו ולא זילה לבמילתא. זה לא פדיחות בשבילה. תפי אישה בין וזילה וזי זה כבר בושות. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, היא בית אמש שהיא דירה כשהיא ארוסה. ולכן הנדר חל. אז למה צריך לתת לה מזונות? ארוסה מית למזון, עונה גמרא כן, שהגיע הזמן ולא ניסו. לתנן הגיע הזמן של השניים עשרה חודש. והוא לא נשא אותה. אז הוא חייב לממן לה מזונות, אוכלות משלום ואוכלות בתרומה. וגם פה, מה עד שלושים יום? עד שלושים יום אביץ שליח שליחותי. תפי זה כבר מסובך, לא אביץ שליח שליחותי. ואם בא איתם את עירוץ שלישי כשהיא דירה שהיא ארוסה ונישאת. אז הגמרא אומרת, רגע, אם כשהוא נדר היא הייתה מאורסת וכבר נאסרו עליה המזונות שלו, אז נישאת, או סברה וקיבלה. היא ידעה שהיא מתחתנת באופן כזה. אומרת הגמרא, אמרה כי סבורה אני שאני יכולה לקבל, עכשיו אין אני יכולה לקבל. אז הגמרא מתפלאת אמון, ואמרי לנאחי לגבי מומים, שאי אפשר לחיות עם מום כזה, אחר כך היא מסתברת שלא יכולה, אבל עניין מזונם יאמרים אמרי לנאחי אם יש אישה שחושבת שיכולה לחיות בלי שבא לה, ייתן לה מזונות, אלא באמת התירוץ הזה יורד ומחווה אותה, כדי שניניה מי קורי. טוב, עד שלושים יום ימית פרנס. אז עכשיו הגמרא שואלת את החלק השני, מה עוזר הפרנס? סוף סוף אסור לה לתת, אסור לו לא לתת לה מזונות, כי הנדר חד. אז מה עוזר על ידי שליח? הוא פרנס שליחותי כאבית. אמר רב עונה שהוא לא שולח מפורש שליח, אלא הוא עושה תרגיל, מה הוא אומר? ואומר כל הזן אינו לא מפסיד, מי שיזון את הגברת הזאת לא יפסיד. זאת אומרת, הוא לא אומר אני שולח אותו. ואז ההוא ילך יזון אותה, ואחר כך הוא ישלם לו פיצוי. שאתה אומר מה, ובאופן כזה, וכי אמר אחי, לאו שליחותי כביד, זה לא נקרא שהוא שליח שלו? ועוד נען, משנה בגיטין. מי שהיה מושלך בבור ואמר, כל השומע קולו, יכתוב גט לאשתו, הוא מרגיש שהוא הולך למות. הרי אלו יכתבו וייתנו. זאת אומרת שזה נחשב שהוא מינה אותם לשליחות. עונה <אדל ארא> גמרא וכי אשתו, אהתם, כאמר, מפורש יכתוב. אחרי מי כאמר יזון? הוא אמר, כל הזל כאמר. שואל הגמרא, ועומר רב עמי, בדלקה, האם יש בשבת קודש אז זה שרפה? ואם לא תתיר לו, כיוון שאדם בהול על ממונו, הוא יכול לבוא לכבות. אז בדלקה התירו לומר, כל המכבה אינו מפסיד, אולי ישמעו גויים, יכבו את השרפה. מה רב אשי מדגיש שהוא אמר בדלקה? למיעוט אמי? לאו למיעוט, כי הגבנה. שאר איסורי, איסורי דלמא. שאם הוא אומר כל הזן זה נחשב שליחות. לא, עונה לא. גמרא רבאמי רק באה למיעוט תשער איסורים דשבת. שאיסורי שבת חמורים. ולכן מי שיגיד כל האוסר לי מלאכה, כדי שיבואו גויים וישמעו זה אסור. אבל נדרים ונדרים לא גזרו. מוסי רבי המודר הנאה מחברו ואין לו מה יאכל. ילך אצל חרבני הרגיל אצלו ויאמר לו תשמע איש פלוני מודר הנאה ממני, ואני יודע מה אעשה לו, אני מאוד מרחם עליו. הוא אכן ואני נותן לו, אחר כך הוא בא ונותן מזה. דווקא אחי הוא דשרי, אבל אם הוא מכריז מראש, ואומר כל כל אני לא מפסיד, לא נתיב. עומת אמרה, לו, זה לא ראייה, לא מבייקו, אמר, לא מבייקו, כל אני לא מפסיד. נו לעלמק אמר, הוא סתם זורק את זה באוויר, הוא לא ניגש למישהו ספציפי. אבל היי, כיוון דרגיל אצלו, וכאזיד כאמר לי, כמדאמר לי זילב לי, את דמי. הוא הולך לחלבני הזה, זה כאילו הוא ממש שולח אותו. הוא ממש שולח שכיוון שהוא אמר לו, מסכן, לא יודעים מה עושים לו, זה מותר. גופי. המודר הנאה מחברו ואין לו מה יאכל, הולך אצל חלבני הרגיל אצלו ואומר לו, איש פלוני שהוא מסכן, מודר הנאה ממני, ואיני יודע מה אעשה לו. אז החלבני נותן לו, והוא בא ונותן מזה. דוגמה שנייה, ביתו לבנות וגדרו לגדור ובשדהו ולקצור. הולך אצל פועלים הרגילים לצלו ואומר להם, איש פלוני מודר הנאה ממני ואני יודע מה אעשה לו. הן עושים עמו, באים ונוטלים שכרה מזה. דוגמה שלישית, היו מלכים בדרך ואין עמו מה יאכל. נותן לאחר לשום מתנה, ועלה נוטל ואוכל ומותר. ואם אין שם אחר, אין אדם שלישי ביניהם, מניח לגבי הסלע או לגבי הגדר ואומר, הרי הם מופקרים מכל מי שיחפוץ. והלה נוטל ואוכל ומותר, ורב יוסי אוסר. עומר רובם הייתה מידע רב יוסי, שום גזרה משום מעשה דה בית חורון. המשנה במסכת נדרים, שם מספרת על אדם אחד שאבא שלו היה מודר הנאה ממנו, והוא עשה סעודה, רצה להזמין את אבא שלו לסעודה. אז הוא אמר, הרי הסעודה וכל מה שיש פעמה, נתונים מתנה לפלוני. אמר, אותו פלוני זה שלי, אני מקדיש אותם לשמיים. הוא התחיל לצעוק עליו, מה אתה מקדיש לשמיים, זה לא שלך? אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה